אני בסקטור 6, קבוצת חרמונטים. עכשיו אנחנו נשאל את החבר'ה מה התחרות בשבילהם, מאיפה הם באו, איך הם הגיעו לזה, למצב כזה. אז בואו נתחיל מההתחלה. אוקיי. שלום, אנחנו קבוצת חרמונטים. הגענו מרמת הגולן ממג'דל שמס להשתתף בתחרות הבינלאומית. אנחנו פעם ראשונה בתחרות, אבל יש לנו ניסיון בדייג קרביונים. קיבלנו סקטור טוב, אבל מאוד קשה לדוג בסקטור הזה. יש לנו שיחים מתחת למים שלא רואים אותם. שיחים שרואים אותם זה טיפה רוריודאים, אבל שיש מתחת למים שיחים שלא רואים אותם. בגלל זה איבדנו איזה שלוש דגים, ממש היו במשקלים סבירים. והכל בסדר, אנחנו לומדים מהכל, כאילו, לומדים מהחוויה, מהדברים שאנחנו פה מפספסים, כאילו, הכל טוב. מה רציתי להגיד, שכחתי מה אמרתי בהתחלה. בקיצור, הכל טוב, יש לנו קבוצת את ישראפש, אחלה, אחלה, אחלה מארגנים, גם השופטים מאוד, מאוד מתחשבים ודואגים שיהיה הכל בסדר. ביקשנו עזרה בכמה דברים, עזרו לנו כאילו, כאילו אנשים פה באו והתחילו לזרוק לבורי, כאילו מעל המקלות שלנו, משכו לנו שני מרקרים, משכו לי את המקלות במים, אתמול איזה 4-5 שעות לא היו לי מקלות במים, כי פשוט מאוד לא הבינו שאנחנו במקרה בו ואנחנו חייבים לזרוק לצד מסוים, והכל טוב. הסרט לא עוזר? הסרט אנחנו ביקשנו לשים את זה, שמנו את זה עד עכשיו כאילו עוזר. אוקיי. כן, עכשיו זה בסדר. מקווים לטוב, שיהיה משיכות במשך היום. עכשיו זה מתחיל קצת לזוז. היה לנו משיכה לפני איזה רבע שעה. לא יצא דג, אבל זה התחיל לזוז. מאתמול בלילה, אתמול בשעה 9 תפסנו דג האחרון. ועד עכשיו היה לנו משיכה, אבל אני חושב שזה מתחיל עכשיו, יהיה דגים, מתחיל לזוז הדגים וזה. שוב לי את הרעש, בכיף, אין בעיה. גם מי שלום בלילה לנוח. אין, חברים, אני משם, מגיל 9 אני הולך לדוג, וזו פעם הראשונה שלנו שאנחנו עם תחרות, משהו מסודר, משהו כיפי. משהו חבל על הזמן, שווה לכולם. מה שעבר עליי בזמנו זה היה חוויה מאוד יפה, ועכשיו אני חווה את החוויה המושלמת של החיים שאני הולך בתחרות עם חברת או עם קבוצת ישראפיש, שזה באמת שווה לכל אחד לנסות את זה בחיים. אם הוא הולך לאהוב את הקרפיונים ולדוג קרפיונים, זה מאוד מאוד מעניין, זה מאוד מחזיר את, כאילו, לעצמך את הטבע שיש לך בתוך בפנים, שאתה חי בתוך אוהל שבוע ימים, שאתה מנסה לתפוס דגים מחדש. כל פעם אתה תופס אחד של קילו, ואתה חולם על 3 קילו, ואתה חולם עוד על 7 קילו, ואתה חולם על 20 קילו עכשיו. ויש לך את זה בכיף. אתה בלי בסה, בלי כלום, בלי, איך אומרים, יושן מכל הלב. לא זוכה במקום ראשון. גם זה לא עניין של זכייה, חבר'ה, זה לא עניין. נכון. זה לא עניין של זכייה בכלל. זה עניין של כיף והתנסות בעצמך, לראות כמה שאתה יכול לשבת במזג אוויר הזה. אנחנו עוברים פה ים של כנרת, מלא דגים, לא מלא דגים, לא יודע מה יש בפנים. אנחנו זורקים את ההרחקה במים, יוצא לנו שיחים, מסתדרים עם זה. יוצא לנו רשתות, מסתדרים עם זה. עוברים מקום ככה, מטר פה, מטר שם, עושים את התנועה הזאת של הכיף, ואחרי זה, מה שיוצא, ברוך הבא. אבל בקיצור, זה מאוד מאוד שווה לכל אחד שאוהב את הענף הזה, להשתתף בתחרות של הישראפיש, לראות את המצב, איך זה נראה. יש מי שאין לו זמן לשבוע ימים, הוא יכול, יש 3 ימים, נכון? יש גביע, כן. יש גביע. אני... מאז עכשיו שהתחלתי עם התחרות, עם הכנס שהיה, עם הסדר שהיה, עם השופטים שהיו, אני אומר חבל שלא, לפני 5-6 שנים לא הייתי איתכם.
כל הכבוד לשופטים, כל הכבוד למארגנים, כל הכבוד לכנרת שנתנה לנו את היופי של הטבע הזה. אנחנו נשמור על הטבע הזה, נשמור על הדג, על הקרפיונים שיש במים, כי הם גודלים בצורה מאוד יפה, הם מאוד בריאים. מה שתפסנו עד עכשיו, אחד שהיה קיפל מכה מסירה, מכה לא יודע מה היה לו, עם גב עקום, אבל הוא שרד עד 5.5 קילו, הוא בצורה כזאת, ממש ככה, עם הזנב. באיזה גודל הוא היה? 5.5 קילו. 5.3 קילו. הוא שרד. אתה מכיר את הדג הזה? אני יכול לחפש תמונות. יש לנו תמונות של הדג הזה. אז אתה שולח לי את זה עכשיו, אתה חייב לשלוח לי. הוא היה יותר קטן כמובן. בטח, בטח, הוא גדל. זה מעניין לפני כמה שנים. הוא נתפס פעמיים בזיכרון שלי. פעמיים הוא נתפס. כן. וזה פשוט אומר שיש לו מזל שלא אכלו אותו. בדיוק. יש לו מזל, הוא עבר הרבה תאונות. ועדיין חי. יכול להיות שגם אלה שתופסים את הקרפיון, אלה שאוכלים דגים, כן? יכול להיות שהם חושים שהוא... כן, הוא נראה, לא, הוא נראה כזה עם בטן מתנפחת בצורה הראשונה. בפעם הראשונה שאתה מסתכל, אתה אומר שיש לו פטן מתנפחת, אבל בסוף אתה רואה שזה עקום, שהוא קיפל מכה או משהו. אז חלק מהאנשים, יכול להיות שזה חלק מהאנשים שלא גילו שזה מכה. אז חבר'ה, הדג הזה חולה. סתם. שלא יאכלו אותו. הוא חולה בכל מקום שהוא רוצה, אין לו בעיה עכשיו. הוא אוכל איפה שהוא רוצה. עכשיו יש את רונן, רוצה שאני אמצא את התמונה ועלות. בסדר, אני אומר שאני אחפש, זה היה לפני די הרבה שנים, אבל אני אחפש את התמונה הזאת, וכמובן, אחרי ששודר הזה כבר יהיה בפייסבוק, אז אני אוסיף את התמונה. התמונה הזאת. זה באמת מעניין, וכמובן תמונה שצילמו כנראה שופטים. כן, נכון, כן. נכון. יש לנו רק את התמונה של השופטים, כי לא צילמנו... לא צילמנו הרבה תמונות. אבל יש לכם פה מקום יפה. כן. נצלם פה... טוב, מה עוד אתם רוצים להגיד לאלה שכרגע מסתכלים? לא, אין משהו, כאילו, חוץ ממי שמגיע לפה, לא להפריע לנו בבקשה. תנו לנו לחנות, להיות מהחוויה הזאת, זה פעם אחת בשנה. עובדים קשה, מאוד קשה. לא ישנים בלילה מהרעש, לא ישנים מהלילה, מהיום, גם, לא נחים ביום גם, מהסקרנים שבאים לי פה, שאנשים רוצים לתפוס בורים מעל החכות שלנו, מעל הראש שלנו אפילו גם. אז בבקשה, מי שמגיע לי פה, ואתם רואים שאנשים שהם דגים, תתחשבו, פשוט מאוד תתחשבו. יש מספיק מקום, יש מספיק מקום, יש מספיק דגים לכולם. שמאל לימינה, מה שנקרא, פה אין אף קבוצה, כאילו, קצת לזוז, זה לא בעיה. כן, יש חלק שהיה מאוד נחמדים, חלק מהאנשים היו מאוד נחמדים, וחלק שהיה מאוד עקשן. הוא הצינו את החכות 4-5 שעות, עד שהוא פינה את הראש שלו ואמר, זהו, אני עוזב, כי אין לו דגים. אז הוא הלך, אבל לפני זה הוא לא התפשר בכלל. בקיצור, זה החוויה גם מאתגרת את עצמך, כאילו, אתה נחשף לי מצבים קשים, עצבים. מה, לא, לא, מצלצלים כל הזמן, השופטים, לא יודע מה הם רוצים. אני לא יכול להפסיק שידור באמצע, נו מה, חבר'ה, אפילו אם קרה משהו נורא, נו, בסדר. עוד כמה דקות ואני מסיים. בקיצור, זה אחד הדברים, שאתה נכנס למצבים קשים, אתה צריך להיות, זה חוויה לראות איך אתה מתנהג תחת לחץ, תחת עומס דברים שקורים אחד אחרי השני, והכל טוב. כן, יש הבדל בין דייג רגיל ודייג בתחרות. נכון, דייג תחרות זה הרבה יותר קשה. ולא כולם מוכנים לספורט עכשיו, כי אתה חושב שאתה מומחה בדייג, אתה בא לתחרות, אתה לא תופס אף דג, אתה מאוכזב, אתה אומר שכאילו זהו, פעם האחרונה, לא, אני יותר לא משתתף. בוא הכוח של הבן אדם, להמשיך ו... לקחת את זה בידיים ורגיל. ולהבין שזה חוויה. פעם האחרונה שאני פספסתי, פעם הבאה אני מנצח, זהו. דווקא יש, כדי שאתה לא תופס, זה נותן לך עוד כוח לבוא הפעם הבאה ולתפוס. נכון. בדיוק זה ככה. נכון, אבל עוד פעם, זה צריך להיות משהו בנשמה, זה כאילו איזשהו...
חלק כזה שאתה מוכן זה לעלות. חלק מהספורט, זה חלק מהספורט. כל העולם הולך לספורט, יש כדורגל, יש חלק שהוא מרוויח וחלק שמפסיד, יש חלק שהוא לוקח איתה למעלה ויש חלק שהוא נשאר במקום שלו. אז תמשיכו חבר'ה, תמשיכו, מה הבעיה? שנה הבאה, עוד שבועיים, עוד שנתיים, לא משנה, זה כיף. זה ספורט, זה כיף, זה לא משהו שמחייב אותך בכלום, זה סך הכל ליהנות מהכיף הזה. זה ספורט, זה כיף. אתה ממשיך עם עצמך, עם הכיף שלך. זה כיף שלי להיות עם הקרפיונים, לראות מסודר, להיות עם שופטים, עם אנשים שהם מראים לך את הכל, התמונה של כל הקבוצות. זה נותן לך עוד כוח להמשיך עוד. גם זה חבל. במה להיזכר אחר כך. בדיוק זה ככה. נכון, בדיוק זה ככה. בדיוק זה ככה. כמו שאנחנו משתתפים באליפות העולם, כן? אז אנחנו מחכים לזה, זה באמת חוויה מאוד קשה, אליפות העולם, וגם האחריות שאתה לוקח על עצמך, שאתה מביא נבחרת מול נבחרות שהם, יש להם מים בשפע, יש להם מקומות לעשות את האימונים בשפע, לא כמו בארץ, והם בשביל אימונים יוצאים למדינות שונות, כאילו ככה לסוף שבוע, אין להם בעיה עם זה. אז אתה בא ואתה יודע מול מי אתה עומד עכשיו, כן? החבר'ה שכבר אולי שלוש פעמים אלופים בעולם, אבל אתה מחכה לזה, כי אחר כך במשך שנה, כשאתם יושבים, אתה יודע, ככה סביב השולחן, ואז מתחילים, אתה זוכר, כאילו, הצרפתים האלה, מה אני אקים, מה אני עושה, אתה זוכר, איך הוא עשה את זה, ואתה זוכר לכם, אתה יודע, זה פשוט נותן לך גם משהו, על מה לדבר במשך שנה. וכמובן, זה ברור שאתה לומד, אתה לומד מהניסיון הזה, אתה מבין, אתה מסתכל מה עושים אחרים, אתה לפעמים רואה דברים שאתה אפילו לא חשבת עליהם. כן. אולי דברים ממש פשוטים, שהם כבר הגיעו מזמן, כי יש להם הרבה יותר אפשרויות. נכון. ואנחנו מסתכלים ואומרים, וואו, ככה זה אפשר לעשות. תראה כמה זה פשוט, איך לא ידענו. איך לא ידענו את זה, אבל בטח איך לא ידענו, כי צריך שיהיה לך מספיק ניסיון. ניסיון, כן. טוב, בסדר. אחלה. כותבים שיש לחלק מהנבחרות תקציב של מדינה. נכון, יש גם פדרציות ספורט במדינות שאין להן תקציב של מדינה, שהפדרציות האלה אוספות את הכסף. בשביל לשלוח את הנבחרת. לנו אין כזה דבר, הנבחרת, מה שנקרא, על הכיס של כל מי שמשתתף בנבחרת. כן, כן, כן. זה, תחשבו שבעצם, שיש לך את האליפות, אבל לפני האליפות יש אימונים. אימונים באותו מקום, שהמדינה שמארגנת, מזמינה כל המדינות לעשות, יעני, תרגיל של האליפות, עם אותם תנאים בדיוק, אותם מדינות באות, אבל זה כמובן לא על התור, כן? פשוט לאימונים. ואז אתה צריך לנסוע פעמיים. כל פעם זה 10 ימים. שאתה צריך מן הסתם 20 יום חופש, איכשהו לקחת. אתה מדבר על הכסף, שזה עולה לך אותו דבר בדיוק כמו אליפות. כרטיסים, טיסה, אז די כבד הקטע הזה. בסדר, מסתדרים. עדיף מכלום. ואנחנו נראה לכולם שישראל מדינה קטנה, לא רואים אותה למפה, אבל עדיין שווה. כן, מבחינת זה, כן. כן, אנחנו שווים. טוב, חבר'ה, תודה רבה לכם. תודה לכם. תודה לכל השופטים של... גם לנוח בין כן, תודה לכל השופטים של הישראפיש. באמת, הופתעתי הרבה. איך אתם דואגים לכל דבר, איך אתם עונים לטלפונים, איך אתם עוזרים לצוות. ואנחנו נתקדם ונראה אתכם שוב. אני מבטיח לך, מבטיח לכולם, מי ששומע אותי, שאתם תראו אותי עוד בתחריות. תודה רבה. תדבר על מחלונה. אנחנו ממשיכים. תעשו. ביי חבר'ה. ביי.